סילוף. ברור. תראו, תראו איך זה מתקלף, תראו איך זה מתקלף, תראו איך זה מתקלף. תראו, תראו. תראו איזה קילופים. כן, לצריך לנסות, תראו איזה קילופים. נייר, זה נייר, נייר. נייר. לא, אני עושה פרסום. נייר. יופי. קילופים. סיום העבודה. זה נראה ממש מושלם, מבריק וחדש. כמובן נעלמו כל הקילופים וכל הבלגן, זה נראה פשוט פנטסטי. יפה מאוד.